יוטיוב, כאן תה גיימינג זייל, ואני רוצה להודיע לכם שביום חמישי הזה אני יוצא לחופשה עם משפחה שלי, וכמובן אני אעשה ולוגים בפעם הראשונה. יאללה, מזל טוב תה גיימינג זייל. ואני רוצה להודיע לכם מתי שיהיה לי זמן פנוי, אני אעשה ולוגים, אני אטייל אולי שם ואני אעשה גם ולוגים, אבל מתי שיהיה לי זמן פנוי כזה, כי אנחנו אולי נהיה בארוחת ערב או בארוחת בוקר, אז אולי גם אני אעשה ולוגים על בארוחת בוקר, אבל בבריכה אולי גם אני אעשה. אבל רק תדעו שאני קצת אעלה סרטונים, כי אנחנו צריכים גם לעשות דברים אחרים שם, כמו למשל דברים אישיים אני חושב שיש שם, ואני לא יודע מה יהיה עוד חוץ מליהנות, לעשות ולוגים וכיף חיים כמובן. ומה אני אגיד, מזל טוב לערוץ שלי, שיהיה עוד מעט, שיהיה לו ולוגים, ונתראה בפרק הבא. וגם להזכיר לכם עוד משהו, כמובן אתם תראו גם את הפנים שלי, בטח תראו אליהם, כי אתם בטח ראיתם אותי בדברים אחרים, ראיתם אותי, והפעם אני קצת יותר רציני מזה, אני עכשיו רציני. ורק שתדעו שביום חמישי אני נוסע לקיבוץ, ולא לשכוח לעשות לייק וסאבסקרייב, ויאללה ביי.